מתאים לי וטרינר, לא? באפריקה לא מתאים לי להיות וטרינר. שלום יעל, מה העניינים? היי, בסדר גמור. יש לנו פה את שטיח, כלבה בת 16. יש פה ריח מאוד מאוד רע מהפה. ריח רע מהפה במקרה שלה נגרם כתוצאה מהרבה אבן שן שמצטברת על השן. זה מה שאנחנו רואים, הצבע של השן? הצבע החום הזה על השן. אוקיי. שגורם לדלקת חניכיים, ושני הדברים האלה גורמים לריח הרע שאנחנו מרגישים. אז מה זה ניקוי שיניים? מה את הולכת לעשות? ממש כמו שעיננית, אני הולכת עם מכשיר אולטרסוני לעבור שן-שן, ולנקות את מה שאנשים קוראים אבנית, ואנחנו קוראים לו בעצם אבן שן. זה לא תלוי גיל, כל כלב והנטייה הגנטית שלו לפתח אבן שן. ישנם כמה גורמים, גזע, מטען גנטי, הרכב הרוק, וצריך לחזור בעצם לאיך נוצרת אבן שן. אז זה המצב התקין. מה זה תקין? השיניים לבנות? חניכיים סוגרות על השיניים יפה, אין דלקת, אין אדמומיות ואין ריח רע. המצב הלא תקין הוא המצב הזה. כשאנחנו רואים בעל חיים שמגיע אליי עם הצטברות של אבן שן, השכבה הזו שמצטברת על השיניים, דלקת חניכיים, נסיגה של החניכיים, עד כדי חשיפת השורש. איך זה משפיע על הכלב ביום יום? זה כואב. הם ממשיכים לאכול בחלקם, חלק מפסיקים לאכול, תלוי במצב של השיניים, תלוי כמה השן. ככל שהשן נעשית יותר ויותר רופפת בפה, יותר ויותר קשה לבעל חיים ללעוס בצד הזה. איך המצב הזה נוצר? בהתחלה נוצרת קודם שכבת פלק, שכבת צהבבה שנשארת על השן, כתוצאה מזה שאנחנו לא מניקים שיניים. אז איזה מניעה יש פרט לצחצוח שיניים? זון של אנשים משפיע בנושא הזה? יכול להשפיע. זה חשוב, רוצים מדי פעם לצ'פר בדברים נוספים, זה בסדר. אבל הבסיס חייב להיות מזון יבש מאלף ואחת סיבות, וגם סיבה של בריאות השיניים. המניעה היא בעצם, מה שאנחנו רוצים זה למנוע את ההיווצרות של הפלק, למנוע את ההיווצרות של השכבה הצהובה הזו. זה עושים כמובן על ידי צחצוח שממש מוריד אותה, אבל גם דברים אחרים עוזרים למנוע את זה. אכילה של מזון יבש, צחצוח שיניים, מתן כופתיות מיוחדות שעוזרות לנקות את השיניים, עצמות מיוחדות שעוזרות לנקות את השיניים ועצמות בקר. תראי, בהיבט ההתנהגותי מה שאני רואה זה שכלב שמאוד אוהב למשוך כדורים וחבלים, אוהב לשחק, אוהב ממש לעבוד עם הפה כל הזמן, שאני רואה באמת את העניין הזה שלא נעים לו כבר למשוך, או שהוא נושך רק עם הקדמיות ולא מתחיל למשוך עם האחוריות, יש איזה מין מצב שעושה כזה דבר ולא כזה דבר. כן. אז אני תמיד ממליץ, לך לווטרינר, תבדוק שיניים. וזה מצוקה יומיומית, שכלב לא יכול לבצע את הפעולות שהוא אוהב לעשות וצריך לעשות מעצם היותו כלב. כשתתעורר מהרדמה היא תרגיש כאב? לפני שהיא מתעוררת היא מקבלת זריקת שיכוך כאבים, היא תקבל גם שיכוך כאבים הביתה. טוב, יש לי שאלה שאני חושב שהיא הכי חשובה, כמה עולה? לפי המחירים של ארגון הרופאים הווטרינרים, המחירון של ארגון הרופאים הווטרינרים, זה בין 700 ל-900 שקלים. אני מעדיפה שאנשים לא יגיעו אליי כשזה המצב של הכלב שלהם, אני מנסה לעודד אותם להגיע גם כשהמצב פחות נוראי, על ידי זה שהמחיר הראשוני של ניקוי שיניים אצלנו במרפאה הוא 580 שקלים. אנחנו יוצאים במבצע ניקוי שיניים, שבו המחירים יורדים ל-480 שקלים לכלב ו-320 שקלים לחתול. חבר'ה, יש לכם עד סוף אפריל מבצע של ניקוי שיניים בכמעט 50%. רגע, אני גם מנוי, יש לך 10% הנחה נוספים לכל מי שהוא בעל מנוי רפואי שנתי כאן במרפאה. מגניב. כל החומרים האלה שמפרסמים, שמוכרים, של להמיס אבן שן או לשים איזה חומר שמורחים אותו, מה קורה שם? הם לא עובדים, יש כל מיני דברים שמוסיפים למים, גם למנוע ריח, גם למנוע אבן שן, זה לא עובד. איך אני מצחצח שיניים לכלב? כאילו, יש לי פה פה מאוד גדול. מה זה, מברשת של ילדים? זה ממש מברשת שיניים, האמת זאת מברשת שיניים רגילה, יש לנו מברשות שיניים לכלבים. יש הבדל בין משחות שיניים של... אם אני אשתמש במשחות שיניים של בני אדם, לא. אז עדיף להשתמש במשחות שיניים של כלבים. משחות שיניים וטרינרית שמיועדת לבעלי חיים. אופציה אחרת זה מין אצבעון שמתלבש על האצבע, ואז כל מה שצריך לעשות זה להפשיל את השפה. לעשות כזה דבר. ולעשות את התנועה הזאת. אוקיי. טוני כלב נוח, אז אני מרשה לעצמי אפילו לעשות לו עם מברשת. מפשילים את השפה. טוני, תהיה נוח. החלק שחשוב לנו זה דווקא החיבור לחניכיים. ממש בתנועה מעגלית, על המקום שבו יש חיבור לחניכיים. אז היום דיברנו על ניקוי שיניים, על המשמעות של ניקוי שיניים. אני נמצא במרפאה הווטרינרית של דוקטור יעל ליאור בחוף פיירברג. זה הווטרינרית הכי טובה בעולם. למה היא הכי טובה בעולם? היא הווטרינרית של טוני סופרנו. ומעבר לזה, זה חשוב כל שבוע. אני מעלה סרטון שונה, התנהגות כלבים, טיפול בכלבים, כלבים, כלבים, כלבים. מחכה לכם בפייסבוק, מחכה לכם ביוטיוב, מחכה לכם שם, תבואו. תסתכל על מה שאתה עושה, רוב. חגים וחניכיים. היי! זאת שטיח, במצב שהוא קצת פחות שטיח.